תמשיר איתי. או שר איתי, סבבה, זה אור. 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 אתה תכיר את אבא ילד, הוא מחכה לך, מה עוצר אותך, בוא עכשיו. בוא, הנשמה שלך צועקת. אור. היא לא שלמה איתך. כן, זה כבר התחיל, זה לא מזר. שהוא לא יעזוב אותך, אף פעם הוא לא יעזוב אותך לבד. ליפי, ליפי, אלך אדום. צריך מי, אני בלייב? מה צופים? רגע, רגע, התמונה שלהם זה מה שאתה, התמונה שלנו זה מה שאתה מצאת? כן. טוב, לייב להיליף האור, לייב פשוט גם לא נמצא לך. אתם צאו, אני רוצה לבדוק האם הטעם שלה שעובד. אתם צאו. כל כמה דקות הבוט רושם זה. הצ'אט בוט רושם זה. רושם משהו מגניב, רושם תנו לייק בצד. יש לפרינס עכשיו בלייב. יש לו רק 1,000 צפות, אם יהיה לנו צפות, או ממש טוב. אין לייב פורט מייט. מצא לך? לייב פורט מייט גזול, סבבה? טוב, לא יבין, ליף אורות נדע, מה נמצא לך? יש, אני לא רואה, סבבה? סבבה. שלחתי לך בוואטסאפ, נסדר את הטיל איתם. כוח, שלחתי את זה. זה וואטסאפ וואב, לא מחפת לך. אני כוח. היי, אני אדר השוח. סתום את הפה כבר, אדר השוח. מה זה קדושי סתום? אדר, סתום. אדר. אדר סתום. אדר סתום כבר זה הפייבור. נשאר לך סתום. תמיד שיש מרסומת של אדר השוח צריך לצעוק אדר סתום, סבבה. לייב לילי פורטנייט, אומרים לייב פורטנייט לילי. אתה רואה את עצמך, אתה שומע? בוא נראה אם זה יעשה את הסך. חסר. עכשיו? כן. זה זרוק איתה. אני זרק עכשיו אחרי כשחזרתי. בוא נראה אם זה יעשה את הסך. חסר. לא, אני כבר הגעתי לשנייה שאני אומר, אבל... אבל... אבל גם אמרו לי שזה עבד, לא... גם אמרו לי שזה עבד, לא שומע שזה עבד. אני מדבר שזה בחיים שזה עבד. אני משתמש לי על פרייבט, אני לא יודע. יכול להיות. אני לא יש פלייליסט. שומע?
הפסקתי כבר, אבל אין לי כוח לשמוע את עצמי. יש לי דילי מעצבן שאני זכה. שטוק, שטוק, סתם תפה, חותך על זה. נתתי את הלייק. כן, אני נתתי לייק, רותם יונתן לייק חוץ ממני. אני נתתי לייק. כן, עצה, כן. זה ממש כאילו. יש לי עכשיו אין את המיוחדת שהיה 20. אני חושב שאני ראיתי 20 סתיו ושעה. זה היה לי צופים, כבר לא אחד. כבר לא שני. לא צופה. תקראי, מה? תקראי, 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 אני שזה מתפרסם. אחרי, מי ששאל אותי בלייב איך קוראים לשיר. איזה סלם זה היה? מה זה היה? זה שאלתי להם ואין את הלייב איך קוראים לשיר. זה מוזר, ששאל. זה מוזר, גם אתה, אם היית שומע, היית שואל, לא? שמעת. ניסיתי שאלה, לא יודע, לא יש שאלה אותי. יש אשכרה מתייחסים אליי כמו יוטיובר. זה איך שאני הייתי מתייחס לדבר אנשים. איך היוצרות התאפרו, אה? אני לא יודע מה זה. זה חרטה, מה זה? אין פה אנשים. טוב, רוצה לעבור סקייבלוק? מה אני אעשה סקייבלוק? כן, אני עושה גיבווי על... מה? גיבווי על מיל... לי משעמם, אז להם משעמם. כל המימד צופים משעמם. אני בא לעבור, כאילו. אתה יכול להיות שפתאום יעבור מלא מקלט לסקייל, ואתה אין לי כפי. כאילו, זה חשוב לך, אני אעבור. אם אתה רוצה... בסדר, שאני אשים את המשחק. אני ממש שמעתי צעדים שעמוד. כוס אימא שלך, לייב. הנה, הנה, מה זה עושה את זה? איזה קילים רימון, איזה יופי. בסוף כאן הכי גרוע. טוב, רק למשחק הזה לעשות קילים אנטי, בונה למשחק. אם אפשר שם, הנה, הנה, יש צופה. הנה, זה המוד, זה המוד, זה המוד שאמרתי לך עליו. מה קורה? מה אתה ער בשעה הזאת? כי אני הרי אימא שלך, אז אני צריך לדעת את זה. זה עבר איתו לשיחה, אני אשלי אותה בדיסקורד. יכול להבין. לא יודע, אבל אני שאלת אם הוא רוצה, אם אתה רוצה, תמצא. יש הרבה תקיעות, אבל יש סיכוי כי אני מפרוט נהיית עכשיו. יש מלא תקיעות ברמה של כאילו לא כיף לצפות ולסגור את הלייב. או... הנה הנה, סטרים לא משלח על ההגרלה. ניסיתי שירשום כל הזמן על ההגרלה, גם אם אני לא עושה הגרלה. מה שירשום. זה מגניב. כן, כן, יש תקיעות. לא, לא, רותם. ברמה כאילו מוגזרת. יש תקיעות ברמה מוגזרת, כן. לא סתם אומר את זה לרעתנו כדי שאני אשמח אותה לייב. אני מדכא עם חבר, עם המלא נשקי, אני מדבר איתה, אז אני מדכא עליך. בסדר, אני אשאיר אותה לייב, אבל... באמת, האמת שלא היה, אמרו לי שלא היה תקיעה חתם בלייב, ברמה של ה... זה. אבל אם זה ככה בפורטנייט, אז זה יהיה ככה גם בזה. לא ברמה שהלייב קורס, לא ממש גדולות, לא ממש שתקיעות וכאלה גדולות, לא? שתקיעות, אבל זה לא נעים לצפות. אמיתי, משם. אתה עוד רוצה לנסה.
אוי, אני רואה את זה, נראה לי. וואו. חשבתי שאין תקיעות. מה זה, אני לא רואים אותי הולך לחלק לשתי שניות. חשבתי שאין תקיעות. יקרה, זה יקרה, אני מזל. אה, לא, לא ברמה כזו, זה תקיעות. כן, כן, לגון. אתם, אני לא רוצה לשמוע את זה. לא, לא, יש תקיעות, יש תקיעות. אני לא יודע, אני לא יודע אם לסגור את הלייב ואז לשחק, אבל לא לסגור. אתה עומד להגיד מעריץ אמיתי, וגם בלאגים, אז שיש רק מעריץ אמיתי. אהבה. משחק את המשחק הזה. אז אני אעבור, אני חושב שבאייפיק שלא יהיה לך הרבה להגיד את זה. לא, עושים בדוורד, לא משאר אם אתה מסתייד בו. טוב, תראה, אני רואה איתך אני מסתייד בו. אין לי מה לעשות בסקייד, לא, כאילו, אני משאר. אני בחיים של... כשהם רואים בן אדם פרו של... אני יושב לי. באמת, חושב לי. אתה יכול לעלות את זה לערוץ הזה, סבבה? לעלות את זה? זה חלק, אבל תן לי לערוך את זה. אני אקרס אותם. סתם. אם הוא רוצה לראות סרטון דבילי שלך ומצחיק בטירוף. אני קורא את זה. אני לא יודע לראות את זה, מצחיק. 20,000 סאבים. הולך נינג'ה רוצה לפגוש אותי, לשאול אותי איך עשיתי את זה. ואתה כזה שר לו, אני הולך לי... נינג'ה רוצה לפגוש אותי. מאיפה את? נינג'ה רוצה לפגוש אותך, חבל שאתה לא יודע אנגלית בשביל לדבר איתו. בשביל זה יש גוגל טרנסלייט, בשביל זה יש רן טרנסלייט. אני אבוא איתה, סתום את הפכן אמיות לך ניו יורק. אני לא יודע איפה אני עכשיו גר. זה שימתי בתוך המזוודה, אני אפלח לך בתור מחשב סירס. ואיפה נינג'ה? פשוט כשמדברים אנגלית. אין מושג, יכול להיות. ליפה היא שוודי, לא? ליפה היא כן. ומי, מה עם בתי כנוב? כנוב ליד אנגלי, אני די בטוח. אתה יודע שהוא אנגלי, אבל אתה לא יודע איך קוראים לו. טכנובליידינגס. אני לא חושב שהוא אי פעם אמר איך פה. איך מוזר. טוב, אני יושב לי. וחושב לי. אני שמעתי איך זה אדם נציג, באמת. אני יושב לי. יושב לי. איזה חונק, מה אתה אדר? אתה אדר. באמת מה, הוא אדר? מה זה אחר? בוא תראה, נציג. ואתה תבוא לסקאי ולוג, באמת שלום. אני קפץ עליו בקריש. תראה לה. כל האנשים, לייב של האנשים לא יודעים מה זה סקייבלוק, ילמדו מהשחקן הטוב ביותר בעולם שזה הרי אני. נלך לפה, נעשה לו גיים קפצ'ו, נעשה שראה את כל המסכים. אולי זה יעשה פחות לאגים, אבל אני גם טוב, בוא נראה לכם את האייטם שופ, כל המדיון צופים שלי. אתה תראה לי. תראה ותראה, אבל... היי, ביי עם ריקוי. היי, עליו ולגן פסיסה, אבא. זה נורא אחמד. הוציאו רנגייט, אני בשוק. זה ריקוד מטיק טוק. איזה מושפלים. This is my מסך.
ללייב, לייב מסך שלי. יכול להיות שיש שם פחות דאגים, נראה לי סגרתי. נראה לך זה אומר שלא סידרת. מה נכתב בכותרת? להעיר היי, רן, תרשם לי בפרט אפיקס אסקייל בלי נקו. נו, אתה רצית אנגלית? כן. תנקס מדם. לא בטוח שרשמתי אייפיקסל. רשמתי אייפיקסל. זה נוצר במיוחד לילדים או לא? אה? טוב, אז יש זה נוצר במיוחד לילדים. אז זה אומר שאין עכשיו צ'אט, אני חושב, זה די מאחדים. אך, חרוש ממנו. לא רשמת, נכון? חלה לא. אני ניקח לשנות את זה, מה הבעיה? אני את זה כי זה לא נכון. לעשות קופי פייסט, שלחתי לך. רן, דקה, לעשות את זה עם צ'אט, אבל במיוחד לילדים, איזה סיכוי שזה יתפרסם יותר? או להגיד שזה לא ילדים אבל אין צ'אט. לא ילדים אבל אין צ'אט. צריך צ'אט. אז אני לא מתאר, אני מיוחד לילדים. מבקים על הילדיים בתקיעת. נור במלך תקיעת, ונראה לנו לבוא דקה לדעיה. סתום שנייה, אני רוצה לראות לייב. לא יודע. אתה מבין שאני כבר... לא, אבל אני יכול לזה למות, הלייב לא זאת. אוקיי, הלייב כן זאת. ואין לי כוח לזאת. טוב. אני כבר כאילו, אני מה לעבוד בלייב. מה אני אעשה? בא אליי לפרייבט אייסלנד ותראה אותי חוצב שוגר, חוצב אותי, אני אותי חוצב פאמפקין. מפורסם בזכות. עושה עוד רבה, עושה עוד חציבה איכותית. פאמפקין. למה יש לי כאן חור ואתם מנסים פאמפקין? זה ידוע, חור של פאמפקין. אני לא יכול לשים כאן פאמפקין, מה זה הסכם הזה? רגע, רותם, אתה רואה כאן בלוק? לא. לא לשים פאמפקין, זה בא לי אז. מהיום פה יש תראה את כל הצופים שלנו מה זה חציבה של איכותית. זה חציבה איכותית עם רביט רמה 100. יש רביט רמה 100? כן. אפיק או לג'נדרי? אפיק. משתמש לבו. משתמש לבו אבל שקרן לא רמה. לא רמה 100. תראה. כל שוער. Here the hottest hits from all over the world. It's the global top 50 playlist. Jack Harlow, What's Poppin'? Check out the remix with the baby, Tory Lanez and Lil Wayne. Hey, got to show my music on Spotify. I'm watching live on Spotify. Oh, Spotify premium. Dua Lipa's next big hit, Hallucinate. פרסומות. Listen right now on Spotify. אני מדבר ככה בפרסומות. אה, דקה, אני סתום. אם איזה משהו דרך יוטיוב עם DS בלוקר. אני מצווה, אני חושב.
למה זה טויוב? יוטיוב השפה המקצועית. קדימה, תן לנו בראש. אתם זה אנדרמן שקנית מני? כן, אז היה... אתה לא מרוצה ממנו, אתה רוצה להחזיר אותו לחנות? אתה החנות? בשביל שמות טלף, כן. תמודד, אתה קנית את זה. לא מתחיל את הפעם תחיל. צריך לעלות בפארמינג לבל. פור. מהירות ו-HP. כל פארמינג לבל, סבבה, כל פארמינג לבל. תביא לי 4 HP ו-4 ספיד. תביא לי 4 ספיד רק עם הפארמר בוץ. כן, אבל הוא מביא לי 4 ספיד. ואתה צריך ספוד ספיד בשביל... כל דבר. מחרת כבר את כל הסופיריור? תשמע, טסט פלייט כן, ונשאר לי עוד 40 מיליון בבנק, וכבר יש לי 3 חתיכות כפרוזן פלייט. פירות לגנדרי. איך אתה תמיד חוזר על הפרוזן? אף אחד לא יודע. כשהפעם אני עומד להיות פול פרוזן בלייז ובלייז לג'נדרי רמה 100. קצת רמה יותר גבוהה מפרוזן בלייז טרנטולה ובלייז אפיק רמה 50, אתה מסכים? נה. אני לבד יושב לי. חוצב לי. פיצרת לי בלוק והצלחת, סבבה? לא, מה אני מתחיל את זה? איך זה עבד? פשוט לחצת עליי? כמה? רצתי על הפמפקין. לא, לא זה זה. נעשה טור הבא, אולי תצליח. אתם הפמפקין מיניון שלך, מקס? ברור. ברור שלא. לא, למה שיהיה מקס? רוצה לקנות ממני פמפקין מחושף? רקע איומים שלי. רבוי עזי. אני מנסה את הדרמי. יש לי פעם כנכת לעלות עליו. שעבא שעדו. יש. רגע, נפלת, נכון? איפה? יש לי גרפר, מה אני אסתה? וואי! תבקש ממני. איך אתה רביץ שלך? מה ניסית לעשות, תגיד? אני ארשם אותך עם קשר הריקוד. אתה איפה אתה? לראות את קשר הריקוד שלי. בוא נעשה את זה עכשיו משעמם. אבל אני רוצה לי את החמת פאמפקין. זה שוטר. אין לי פול פרוזן בלייז. עזוב את זה שאין לי בלייז בית, אין לי פול פרוזן בלייז, בבא. זה שהבלייז בית מביא לי עוד 40, עוד 80 סטרנקס. עוד מלא קרי, לא, איזה זה? 85 סטרנקס, 90 סטרנקס. עוד מלא קרי דמג', מלא קרי צ'נס, מלא HP, מלא דיפנס. מלא דמג' וסטרנקס לחרב. מכפיל את האפקט של עוד פוטרי טוב הוא. מה? אה זה. למה? He's legendary. תן לי כפה, תן לי כפה. מי אבא שלך, מי? מי אבא שלך, מי? אני אתומה, מי האפוטרופוס שלך, מי? מכיר את זה או שסתם אמרת? זה לא תשכת.
מי רבה שלך? זין בסיבה. מי לאבא שלך? חג לכל הרווקים, זין בסיבה. כן. חג לכל הגי, זין בנכסה. אתה קצת גי, בילה. מה שאתה זוכר את זה, כן. חג לכל הגי. שאין ברירה, זין באב. אבא, בוא. מי אבא שלך? מי אבא שלך? סבא. סבא. אוי, זה הפאנץ' ליין. פאנץ' ליין. אף מריח פה טועם ולכן זה לא טועם. מה המחור? ואז זה של יונתן ברק. הערו של אנדרדרגון, לג'נדר ירד, שתדע. לא ירד, זה בגלל שזה עם טירבוס, סבבה. מה זה לא? נראה לי שלא, אחי. הימור אחד שלו. לו טיר בוסט קור זה גורם לך להרוויח 20 קרי דמג' פחות, ו-20 קרי דמג' פחות שווה עולה עוד צריכה 200 מיליון, סבבה? לא, שטוב. תגיד כמה שווה? אתה לבוש עם טיר בוסט קור, סבבה? זה שווה 250 אלף, הוא מסתובב, חושב שזה שווה איזה 450. מה? זה בן זונה. מי? הלב. יצא טוב. זה בבן זונה. בוא נה, תקלב בלייב. תקלב בלייב. אסור קלב בלייב, קאס. עמק. תגיד רן, אתה אוהב לעשות כסף? כן. כמה אתה אוכל לשים על שיפ רמה 82 לעוד שעה בערך? אני לא יודע, אני כרגע חוטב לי את הפאמפקין פארם. אתה מוכן לשים על 10 מיליון? למה? חכה, אני מאמין שהמחיר ירד, איך תבדוק? מקור, עזוב, אני תיקח את זה. המחיר לא ירד, אז אתה מסתכל. אורן, ספיידר, רמה 50, עם קנדי אחד, שווה משהו? ג'נדרי, כן. הוא היה שווה בסביבות המיליון וחצי, היום אין לי מושג. 700 מיליון. אם אתה רוצה, אם אתה רוצה, תביא לי כסף, אני יכול ליצור לך חיות, זה יכול להיות אחלה שיטה לפרופיטים, סתם שתדע. כאילו, לך תקנה ספלאשים, סבבה, ואז פשוט, כאילו, תקנה לי ספלאשים, ואז תן לי ליצור לך חיות, וזהו. יכול לצאת אחלה שיטה לפרופיט, זה כאילו 45% שיטה לג'נדרי. 40%. יכול להיות לוז מניה, מה זה קשור? אבל זה 40% ללג'נדרי, סבבה? אבל תלוי מה לג'נדרי. הכל, זה פשוט 40%. תלוי מה לג'נדרי, כי אם זה אוסלוט לג'נדרי, זה לא שווה הרבה. אז אני לא ייצור אוסלוט, אתה רוצה, אני יכול ליצור לך מה שאתה רוצה, רביט, שווארמה. אוקיי, רביט, כמה עולה לייצר? גם, סבבה, 300,000, 200,000. יכול למכור ב-800,000, סבבה, יש לי בערך 50%, יש לי 40% שהוא יוצא לג'נדרי. אני יוצא שלושה אפיקים, סבבה? שלושה אפיקים ולג'נדרי אחד. אני חושב שלושה אפיקים ולג'נדרי אחד זה לא זמן, כן? לא, זה לא. כן, כן. עולה 800,000, סבבה? אוקיי. עולה קצת יותר מ-800,000 והלג'נדרי נמכר ב-800,000. יש סיכוי יותר טוב שיצא... יש בערך סיכוי שייצא שני... יש סיכוי יותר גבוה משייצא שני אפיקים ולג'נדרי אחד, סבבה? איך ייצא כל שני אפיקים לג'נדרי אחד? סטטיסטיקה. זה בערך, זה יכול להיות גם כל מיליון אחד, זה יכול להיות גם מיליון לג'נדרים. יכול גם להיות 20,000 לג'נדרי, סבבה, אבל... רותם, יש לך פארמר בוטס? אתה רוצה לקנות מני אולי פארמר בוטס או לקנות אינטנטד פאמפקין? זה פארמר בוטס? אין לי כסף, אז לא. תדאג, פארמר בוטס זה פאמפ. מה אתה רוצה לשאת? כמה, אני רואה שאני אנחנו בחינם.
מה זה החממה פה? עכשיו אני אמכור לך. אתה יכול לקנות בבית נאו ב-200 אלף ואני יכול למכור ב-M40. רבה. רוצה להביא לך חינם אין כסף. יונג זה דבר מהיר? כמה מהיר אני בערך יהיה עם יונג? אני אגיד לך את זה ככה, פארמר בוטס נותנות מלא ספיד, אוקיי, אבל מלא. כזה יש פרי ארמור שנותנות 10 ספיד לכל חתיכה, ספיד סטר ארמור שנותן 15, יונג שנותן 20. אז יונג, אני אהיה טיל, נכון? אני פול סט יונג. רמת ספלשים בערך. גדול, אני לא, פחות. אבל כן, מפרי. הנה, מישהו פה אומר שיש לו 100 מיליון קוין. אוקיי, ו... רגע, בצ'אט. כן. כן, אני אשמח, כאילו צריך לא, אבל אשמח. אבל אם אתה יכול לתרום לנו ל... רגע, איזה קלאס אתה בדאנג'ן? יעזור לערוץ, כאילו, אם אתה רוצה. איזה קלאס אתה בדאנג'ן? אתה, הוא. לא יודע. למה אני שואל אותו? פרין טוב. יש לי סופיר, מיידה, פולי, מקס. כן, אבל איזה קלאס. ברזרקר, אז לא צריך. רגע, אתה יכול לתרום לנו כסף? זה עזור גם לערוץ, כאילו. בוא נעזור, הולך אליי, אני עליי. אז טוב, בסדר, הולך אליך כי אין לך שקל על התחת בגדול. אני עליי עיוור. לך שקל על התחת בגדול. מה זה ארבע? ראש שם ארבע, לא יודע מה זה ארבע. אתה יכול לבוא לשיחה? נכון, אני לא מדבר איתך. שמחה. אתה לבוא לשיחה עם פרק. מה תהיה בלב? אני אסתכל על פרטי שנייה. הדיסקורד? כן. תהיו בקבוצה. לא, הוא במיטה ממש היה. לא הייתה? כן. לא בטוח, מחר כבר שתנה במיטה ממש עייף. סבבה, מחר לך תוכל טוב. אבל אתה יכול לתרום? סתם אני נתראה, אתה לא חייב. דבר איתם. לא חייב, אבל נחוץ כזה. באמת יעזור, רציני שזה יעזור. מה זה, אנשים יותר אוהבים לצפות באישו טוב. מה, לפעמים לצפות בי מאשר בך. אבל אני יותר מבין את זה. אני לא יודע מה הוא יגיד. הוא יגיד משהו טוב, יש לי את השיר השמח שלי. לפעמים לא. הוא יגיד משהו רע, יש לי את השיר העצוב שלי. אם אין לך שיר עצוב, תרשום 7 years. זה יהיה השיר העצוב שלך. דרמה, לא עונה. זה קצת מחזר. הנה, תראה מה סטרימלאב שלך, תראה מה סטרימלאב שלך, רן. תסתכל בזה. הייתי. מה הוא שלך? חשבתי שזה וואנה. זה מגניב, זה. כן, מדהים. זה מדהים, וואי. אתה יודע מה מגניב. טוב, יש לנו פה AFK. לא עונה. כשגידל אותך פתאום את לא זוכרת. בוא נעשה פלישה לאיזה ערוץ. בוא נפלוק. מיליאן. ניתן את כל השני סופים, סבבה. זה נראה לי הרתעה מאוד. זה לא נראה לי פה, לא נראה. תבוא פה, לא שיר. חכה לכה. הוא ענה. יש לי צהל זמן כזה. איך אני טוב עם זה? יש לי שלוש כאלה, אני יכול לשלוש מיני. לא הבנתי. אבל אתה יכול לתרום. תראה מה הוא עוד ענה. איך קוראים לך במשחק, תגיד? איזה גבר. לא, לא, אני רוצה לשאול אותו שיגיד קודם אם הוא יכול לתרום, זה יותר מעניין. אבל קודם שיגיד. אני אוהב אותך אם אתה יכול לתרום או לא, הכל טוב. למי איך קוראים לו? אוקיי, אבל... קוראים לו שלומי 500. לא, שלומי קוראים בדיסקורט, זה לא קיים הרפון. הוא אחר גבר, הוא מאוד גבר. הוא בא לדיסקורד, יאללה. אתה יודע שהוא בא לדיסקורד.
יש לך אותו בפרנדס. רגע, אתה בא לדיסקורד או לסקייפ? אני חושב שהוא בא. אני אוסיף את זה. זה אוקיי, גב, הנה הוא. אה, מתקשר אליי. אוקיי, אני אוסיף לך את זה. נחזור אמיתי. בתוך הלב שלך. אתה תענה כבר ותוספתי להסריך את כרציה. אוקיי, אני חושב שאתה פה. אנחנו גם תמונות אגב. הלו. קוראים לך במיינקראפט. קטע, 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 אתה יכול לתרום? כל הלב יש לי לשמוע. כן, אני רואה שמיה, אני פותחת. אני והוא, אני לא בטוח שאתה יודע את זה. שיר שמח, שיר שמח. אוי, יש לנו פה תורם. אני מלך, אני מלך. אוקיי, את קוראים לך בסקייפ, לא? המיינקראפט כאילו? זה המשתמש, תיקח לו הכל. שישי, שישי. צריך שם וסיסמה. לא, צריך פיוואר, זה כמו שצריך. צריך פיוואר ורצון לתרום לערוץ גזוז. לא צריך לגז בזה, באינטרוז. אני אומר, בוא נעשה שאתה עם פיודיפיי. מה, הוא לא ירצה נראה לך לספק לו אספקת גזוז. בוא נגיד לסרטון, רוצה שאתה. אני אצלח לו. בעברית. שם פיודיפיי בעברית רוצה שאתה. אהבה. הוא מדבר? מה שאתה? אני רואה? אה, הנה, הנה פה. איך קוראים לך שלך באדיס? קודם כל אני אכנת פה, שכחתי. דקה, מה יש לך? מה אמרת על הטליזמן? לא הבנו. יש לי איזה טליזמן ממש נדיר. שצריך להרוג בשבילו את הבוס החזק הזה בדנג'ן והסיכוי להשיג אותו. אין סיכוי. הסקארף לג'נדרי? לא, זה משהו בצבע ורוד כזה אפור, ורוד אפור, אבל אין כזה צבע משחק כל כך נדיר. אה, זה לא קשור, פשוט תמו עליו ריקבולייטור. לא, זה לא. אני גם אני בטוח בזה, כי מלא יוטיוברים אמרו שיש כזה דבר והם רוצים להשיג אותם. אולי במאשר אמריקה. וזה נראה לי השם. באותו דבר, רק עם אייג' בהתחלה במקום זה. אה, זה סלש פרנד. או סלש אף. זה אומר לי שיש אדם כזה. אני עושה את זה דרך הנדרסטר. אז אני כבר לא יודע איך קורה, אני צריך לבדוק. תלחץ סטאב ותראה, לך לפרייבט אייסלנד שלך ותלחץ סטאב. ככה קורה. איך? מה, אני אשלח לסטאב. זה כך. זה כן, יש לך פארטי לרפרן, יש לך פרן אחר כך. מה? זה רשם שאין דבר, אין פלייר כזה. האופציה השנייה יש. אתה קורא לו? אוקיי. איך זה נתת לך? מי זה נתת? זה עושה לי את העיקון של 1.6. זה עוד דקה. תכנס, תכנס. שחקתי מלא. אבל אני ממש טוב בפיזיקי. זה מה שאני כן רואה. זה כיף. פעם אחת גם עשיתי אקים. אז מה זה אקים? באמת? רן. רן. זה מה? כן, טוב, יאללה. יש לך את השם שלך, יואל.
התארחת. עשיתי שלושה עדכונים ורק עכשיו זה גמר לי אותם. אתה יכול להישאר פרנד? תן לי את הכניסה לאייפיק. אני אשארת את הפרנדס, אבל סטדה. כן, לא עוד הרגע אני. מתחיל לפגוע בי. קלמן לא אוהב אותי יותר. קוראים לו מחנות על הדאגים רוצה את צפתא. יש לך סופירר הרמובר, מיידה? כן. תגיד, ירר? אבל אני לא לובש אותם כי זה דברים הסנועים עליי. זה דברים מה? דבר אהוב עליי. זה דברים מה? טרנטולה או מולוד. זה אני עוד קצת דאבל ג'אם. ניסיתם את הבאג הזה שאפשר להיות מיליון מה? את הבאג שאפשר להיות מיליונרים? כן, כן. לא, מיליון מה? זה יש לי אמרד בלייד עם 5 פיקון. אבל לא יותר אוהב סטון סורס. אבל כן, אני אמוד. אני אמשפקטים תיג'רי. סלח לו, סלח לו. אז אתה עדיין לא ביטל. אני... נכון, עוד לא נראה, בגלל שיש לך מידע מה אתה רוצה. איזה אבתם, איזה אבתם. בוא לאב 5. בוא לאב 5 למפה, אתה יודע איפה זה המפה? כן. אני צריך להוציא כסף. תוציא כמה שברך לתרום. זה לא קורה תרומות. רן, תן לי עשה את המפהיל. אני רוצה שעליי וראיתי. אוקיי, נכון, מיליון ואיפה פעם שפורך. אין לך פרן, תודה רבה. עשה את זה עם ה... איפה אתה, איך קוראים לך? עם הזה עם הזומבי ארט שקוראים לו רורו 55 פי. זה אתה אין. לא, אני... שלחתי לך טרייד, שלחתי לך טרייד. שלחתי לך טרייד. הנה, זה אתה מי ששייך בטרייד? כן, כן. הנה, זה אתה? כן. אני איתך של בטרייד. אתה יכול להביא לי את הכסף הזה? הנה כך, כמה? כמה שאתה רוצה. יותר מיליון.
וואו, תודה, זה באמת? וואו, יגב... זה ממש זה, באמת זה שרדי, יש לי מעכשיו. יגבר, רן, הוא הביא לי 10 מיליון. באמת? חצי מהם שלי. לא, על מה? מה, זה שגם אני פה, נכון? חצי שלי? היית בא ללייב היום ומכיר אותו? היית... אני אביא לך 2, רן, אני אביא לך 3. פשוט שיבוא אלייב ואני אתן לו. מה, אבל אני הגבר האמיתי פה. זה אני שקוראים לו רן ארדי ששלח אדרי, זה אני. וואי אחי, נשמע תופר עכשיו להיות חלק קבוע מהלייבים. אבל עכשיו אתה מקבל פחות, מקבל 4 מיליון. וואו, איזה גבר. דקה, בטעות אני שמתי פחות. מה, נסתכל לפרטים. הנה, קיבל 4 מיליון הבא. 4,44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 4
אני? אתה בא, לא יודע. אני לא, אני אשאר פה, אתם רוצים שאני אקרא לכם משהו? אתם צריכים מיניונים? כן, איזה מיניונים יש לך? תגיד לי מה אתה צריך, איזה יש לי? קול, אני רוצה קול. איזה רמה. אז פה אני יכול לרחב 3 שעות שעתיתי את הקור שלנו. כמה שיותר גבוה. רסקל פרטי. קול, יש לי רמה, אני אצלי באים. אני אצלך, אבל יש לך יותר מבולגן משלי והאיש שלי מבולגן החושב. אוקיי, אנחנו רואים לזה השם השני. ואני לא מסדר את האיש לי, אני סתם שם בלוקים. גם אני. אבל גם אני התחלתי לפני שנתיים, נראה לי. מה? יצאתי מזמן, פשוט הוא היה פתוח רק לרנקים עד לפני שנה וחצי. פעם היה לי רנק, היום זה היה אישך? לא יודע, אני חושב שמישהו אחר. לא, פה אני לא חושב, אי אפשר להיכנס עליי. אבל חבר שאתה לא עונה לי לטרייד, אז... משכת לי טרייד, בונש. יש לי עניין. טוב, תיכנסו לי אליי, לא יודע. נכנסתי. אני שואף חברות גם. איפה... אני פה, אני פשוט עושה את החיים. יאללה, 10 מיליון, איזה כליל. בואו, רותם בא, אני אביא לך כל מיניון רב. אתם בוקול, נכון? אמיה? מה אמרת? רותם בוא אליי, אליי, אני אביא לך... דוקא, אתה יכול להראות לבן דוד שיט, תתן לי זמן בטרייד. אומייגאד, כמה דברים שינו שלא הייתי, שלא שיחקתי. אתה יכול... גם עכשיו... בואי אליי. דקה, לא אמרת אבל שזה... לא אמרת שלא שיחקת, שמשהו... שיחקת משהו של דאנג'ן? הדאנג'ן יצא רק לפני שבועיים, לא שינו כלום אחי. מה דאנג'ן שלך? מה? לא, דאנג'ן לא יודע... שיחקתי... לא שיחקתי. חבר שלי שיחק לי. איזה טוליסמן יש לך? איך קוראים לו? מה? קוראים לו טוליסמן? אין לו שם, זה סימן שאלה. יכול להראות לו את זה בטרייד? אי אפשר, ניסיתי. גם אני זורק אותו, אי אפשר. גם שרפתי המשחק במחזה ועוד. זה טוליסמן השם הכי טוב במשחק. אבל תחפש סרטון על זה. תחפש ביוטיוב, טליסמן, סימן שאלה 3. אמורים למצוא על זה. יש לך אותו? אכפת לך להראות לנו שיתוף? אין לי אף דרך להראות אותו. שיתוף. גם זה לא יעבוד, אתה לא תראה אותו. מה זה אני לא אראה אותו? איך אני לא אראה אותו? אני אסביר לך. איך אני אסביר את זה? הטליסמן הזה לא רואים אותו, הוא פשוט טליסמן, ככה
יש לי אותו, לכולם יש אותו, אבל יש טליסמן כזה במשחק, היה לי אותו, ואז אמרתי, קרק לי המשחק, אבל שצרקתי אותו, אבל אין לי אותו. אני חושב שאני יודע על מה אתה מדבר, איזה שלושה סימני שאלה ואז מלודייר. כן. זה של הנבל, רותם. אוי, מה זאת אומרת? איך הוא השיג אותו? הוא סיים את הנבל. ועל מה הוא מדבר שאי אפשר לראות אותו וזה? אי אפשר לראות אותו וזה. זה, איך קוראים לזה שהיה לי אותו? איך אני אסביר את זה? זה פשוט בלוק אמרלד? אבל זה לא טליסמן? רן, כמה הוא שווה אם הוא משיג אותו למישהו? ראיתי פעם אחת יוטיובר בלייב שהוא מכר אותו וקיבל 4 מיליון, אבל אז קרס לו הלייב. זה טליסמן הזה, זה משהו. איך אפשר למכור אותו? זה עובר אצל מלא אנשים. רן, אפשר למכור אותו? לא. אני כבר לא יודע איך להציג אותו. אפשר להביא כסף ואז כאילו להדריף לך אותו בלובי, אבל דרך האוקשן המחיר ש... אפשר להדריף. לא, אי אפשר להחליף. פשוט אם היית מחליף, זה אומר לך אי אפשר. לא יודע מה זה אמר. חבר שלי אמר לי את זה. טוב, יאללה. אתם עושים משהו אחרון? שאני אקן לכם משהו? לא יודע, רק כסף יכול לעזור לי, אני חוסך עכשיו להראות. מיניונים? לא, אני רק צריך כסף כרגע, אני חוסך להם משהו. אם יש כמה ששווה כסף, איזה חרב. אתם תפסיק, הוא הביא לך 10 מיליון, יקב. לא, הוא אמר עוד משהו, אמרתי, אני צריך כלום, אם הוא רוצה. אני כנראה כזה יוסף, זה דרג. לא, יש לי הכל טוב, אתה לא חייב להבין. היידסקור, קורנט. אתה הבאת מעל ומעבר. טוב, אז דקה בוא אליי לעיין, אבל פה אני לא יכול. בוא לעיין שלי. אספור ימך. אני אשלח פה, אני אשלח פה את הפקודות, תעשה את הקאטבק. שלח בטה. זהו, אצלך באי, הוא אצלי? לא, אתה אצלום, ושאתה אצלום. שלום, מי נכנס אליי? לא אתה? אתם. תראה, שלחתי פה את הפקודה, תעשה לה... אתה לא להביא לו אחר כך את הכסף, נכון? אין. תעשה, לא, לא, אל תביא לי, אל תביא לי, תביא לי, די. אני מביא לך. הוא 150 שווה. תביא לי, תראה מה רשמתי פה בצ'אט, תעשה את זה בפקודות. תעשה את זה בצ'אט. אני יודע איך לעשות ויסית, אני לא כזה... איפה? לא כתבת בצ'אט כלום של הלייב. לא, לא, לא של הלייב, של הדיסקורד. נו, למה זה תמיד מפעיל לי? אתה מקבל הרבה ואני קצת, אתה יודע, גזענות. דיברתי טוב, אני מכיר אותו. הוא מקבל לו למעלה מ-10 מיליון, אני מקבל ל-4. תירגע, קיבלת מלא 4-4-4. מעדיף 6-6-6. אתה כבר קיבל 10, הנבלה. בוא נע, למה? למה לא עובד? אני אביא לך אחר כך. אני לא יודע אם אתם באותו אי. לא, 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 אתה לא אי שלי. נכנסתי בטעות לאי שלא נראה. אז תישאר שם. זה אי שלי. בוא נבדוק איזה טליסמנים כן יש לי. אתם צריכים טליסמנים? אני בא, אל תזה, זה אני. זה אני, שנייה. אני לא יכול, אני לא יכול פה. אז אני פשוט, יש לי רעיון יותר טוב, דקה. תשאר פה, אל תצא. אני בא אליך להעיר. יש לך אי יפה. למה אני לא משקיע בכלום? תבטיח את רעיון. אוקיי. אני אתן לך, אבל אתה בטוח שאתה לא צריך פט? איזה פט אתה יכול להביא? חכה רגע, אני אבדוק. תודה, אני באמת אוהב אותך, אני אוהב בך, אתה יודע איך הגבר שאני מכיר. עוד 15, עוד 15.
לא, נו, זה לא פרק שהוא קם 25 ולקראת פעדי 4. אני אעביר לך, איזה מוזיקה, סליחה. אני רוצה לקראת כבר. לא, מה זה הזה? זה לא פייר, רוטל, זה הערוץ שיש לנו כאן. אני אעביר לך, אני אעביר לך. טוב, אתה יהיה שמח. צ'יקה, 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 אני בא. שלום, אתה לא צריך להביא לי כלום. וואו, אתה ילד הכי גברי שתקיד. אני צריך את השטאפים. אוקיי, מה מספרים ליאני ולאדר שקיבלנו כסף? וואו, בחיים לא. חיים לא. אתה רוצים עוד 30 מיליון? אנחנו נשמח, אבל אתה לא צריך להביא את זה. אתה בטוח? מה שאתה רוצה, אתה באמת לא חייב כלום. אתה לא חייב כלום. אבל אם אתה רוצה, תביא לך. רן, די, נו. אני אין דבר, אני אביא לך. וואו, לא באמת, אתה רציני עוד, רן, עוד 20. יש לך 30 מיליון, אבל בכל מקרה, אני לא מתחיל במשחק הזה. וואו, אני פשוט חולה לך, אחי. אתה מביא לי חצי, סבבה. איזה חצי? פחות. אתה מביא לו שליש, סבבה. השליש, מה זה, זה ערוץ של שנינו. אני אביא לך, רן, דבר על זה אחר כך שנייה. טוב, וואו, אתה הילד הכי גבר שאני מכיר. אני דקה בודקת מה יש לי באנדר. לא, אני... יש לי סאמונים גם. אתם קוראים לזה, אחר כך. תראה, יש לי 45. יש לי 45, אני גם צריך יותר כסף ממך. 15 מתקבל. יש לך גם 4. לאי, שאתה תביא לי עוד 15, סבבה. אתה צריך יותר כסף ממני, ואתה גם עשית את הלייב הראשון והכרת. יאללה, אתם רוצים לעשות איזה משהו בדאנג'ן? לא יודע, אני לא מבין. רוצה להיות איתנו בתים דאנג'ן? בא לי לעשות איזה ראונד בדאנג'ן. ככה איזה 10-15, כמה שאתה רוצה. ככה... 20. יש לי סאמונים די להביא לך. רותם, מילה לא מוצאים. וואו, הוא הילד הכי גבר שאני מכיר, באמת לא הכרתי כזה גבר. ואז... אם הם שואלים איפה יש כסף, תגידו להם שמצאתם. מאז המיילדת שלי. אז המיילדת שלך. מאז המיילדת שלי. היא הייתה אחת הגברות, אחי. מבינה שתגיד. גברות. זה מוזר. רן, אתה יודע איזה תחון אני עכשיו? אתה יודע כמה ליה יכול להיות אם לא הייתי גבר ומביא לך? בסדר, אבל אתה יודע, בסופו של דבר קיבלת יותר ממנו גם, כאילו, מגיע לך יותר ממנו. עשית את הלייב ואתה גם צריך יותר כזה, שום מילה ליד הרבה יעני, שום מילה, סבבה? יש לי מלא טליסמנים שאני רוצה, אתה בטוח? אתה לא יכול להפיא טליסמנים. זה טליסמנים. אהלן, בוא, נביא לי סקלטון רמה 43 עם 4 קנדי, אין לנו מה לעשות עליו חשבון, נכון? סבבה. נו, אתה הולך יותר כזה מעניין. איך קוראים לזה? יש לי פט אחד לג'נדרי. יש לי, הבנתי מן עכשיו 30 מיליון מהגבר הזה. איזה פט לג'נדרי? 30 מיליון, לך בהתחלה 10, אז עוד 15. אם... תראה בלייב את הטליסמן. מביא איזה כמעט 40. מביא לנו 45. ביחד 50 הוא הביא לנו 2. הוא הביא לך גם 9. לי 30, לך יש 19. הוא הביא 4. לך יש 30, לי יש 19. לך יש 19, לי יש 30. הוא תאר לזה אפילו לא חצי, יש לך יותר מחצי. אז הוא הביא לי 4. אז יהיה חצי חצי. אה, לא, לא חצי. אתה קיבלת 30 מהאינצ'ייס. אה, כן. עושה אותם, רוצה את כולם ביחד. הם שווים פחות מ-30, רוצה את כולם ביחד. כל מה? את כל הדברים זמנים, סליחה, הם שווים פחות מ-30. אז אני אביא לך. זה היה איזי מאני הכי גדול שעשינו בכל החיים שלנו. חד וחלק.
שיאני ועדר יוכלו... תגיד מה שתגיד, אני מלך הפרופיטים. אתה אמרת מאיד החמישים, זה... אני אשכרה פשוט קיבלתי. רובים חמש כנראה... ואני עשיתי מחמש מיליון חמישים, עדיין עשיתי... למה אתה לא תמכנה ללייבים? אין לנו. אז אני אשפח לך, יש לי מלא תמונות ללייב סקייבלוק או לייב סקייבלוק שלך, אנחנו לא נעשה כזה הרבה לייב סקייבלוק, אין פה הרבה מה לעשות, אולי נעשה לייב דאנג'נים כזה קצת. דאנג'ון, זורכים לדאנג'ון, לייב לדר. בארבע, יש לי שלייב מיינקראפט. לא, אבל מיינקראפט זה נשמע כאילו אני עושה הישרדות, אני רוצה לייב איזה. אי, שרדו. רן, מה שלחת לי עכשיו? זה כל מיני דבר. לא שלחתי לך כלום, אה, זה לייב מיינקראפט. כאילו, אם אתה גם צריך, יש לי ללייב פורטנייט. מה שלחת? לייב מיינקראפט, כן, אנחנו צריכים יותר לייב אייפיקסל. תודה רבה, לא נשתמש בזה אם נעשה יום אחד ישראל. איי, יש לי דווקא של לייב. תמים שואלים, קיבלנו שני פניקס אפיק בלילה. לא, נגיד, אין את זה כבר. אם הם יבקשו, אני קראתי אותם, אני במילה פרצתי לפתח לייב, היה בככה חושב. כאילו, בסדר. תגיד שהוא רצה להביא לנו, לא מבין. רצה להביא לי. בלי קשר להביא לי. אתה די נכון. אני כאילו גם לומד לערוך, וגם כאילו באתי ללייב אחד, הם לא עשו כלום. יש לי. צריכה להגיע אחר וכאילו, לא יודע מה אם את עשית אחר. הייתי היום בלייב איזה 3-4 שעות. הוא עד הראייה דקה, אם הוא רוצה נביא לו מאה. זה מי? שקל הוא מקבל, סבבה שקל. אתה רואה איראן משתאם לבוא איתי ללייב, אם היית יכול גם לקבל אולי משהו. כן! אני לא יודע לך, אני מכיר גברים, גם הג'וני הזה גבר. אבל לא כמו, תקשיב. וואו, הוא אחד הגברים שלכם. בן כמה אתה? סתם ש... וולו, אתה, אני לא מנסה להכניק את השם שלו, מה אני אכניק את השם שלו? הלו, כלב עם משקפיים מהיום. כלב עם משקפיים? מה? איך קורה? באיזה... בן כמה אתה? איך קורה לך? כלב עם משקפיים. אני עדיף לו לא מורה. טוב, אם אתה... תראה, גם לא איך קוראים לך וגם בן כמה אתה לא רוצה להגיד? הם קוראים לי אותם, וגיל אני אומר בצד. גיל מה? גיל אני לא אומר. עניין שלך זה סליח. זה. זה. זה מגניס. אבל לא כתוב לייב. זה כל מיני תמונות ששלחו לי ללייבים עולה. שעשיתי פעם. יש לי גם תמונות שכאילו אני השתתפתי בהן. זה. זה אורי אני השתתפתי בתמונה. ושלחת כלום. זה מאוד מפורסם בתמונה הזו. לא שלחת כלום. אני שולח. אתה יודע, אני רואה סיבור טוב עלי ואני עייף. הנה זה זה. אני פה עם הסופי רשתו. תקל פרט איראן. טוב, יאללה. ביי גבר, נדבר איתך מחר לפני הלייב. מחר.